במשך דורות, אבות ואימהות יהודיים קיבלו את הילדים החדשים שלהם לחיים כאשר הם מקיפים אותם בדברי קדושה. בזמננו, רוב התינוקות נולדים בבית רפואה. האם המנהג העתיק הזה רלוונטי גם היום? ומה יש לרפואה המודרנית לומר בנושא? היידיש קינד לייכוור ור גיבורן ונח פאדרוף גרייט מנון די שילה מיילס נומי קלפטסון עוד מיינקטסו ארום דר בטל עודר אברום דר ציר וקייסי בזה. הלחס כמה וכמה בדים מהדרים איז מזר בנמית נח ניט משטפק נח כמה ומייסב כמה וכמה עניונים כאילו ביז ואנט אז גרובם זיין גורגוון אמינה גיסרול טיילו בכל בוטי ישראל וסקן זה חמוקם להוי אף אביל די זך ובירור וסצוגת קומן דווקא בדרס אחרני המול זהו דה אל עניונים גוון בפשטוס אז היידיש קינד ורגבורן איז הדמות ידודי של המלס וסמקלפטו מדל היבריקה זהירסן וסמזה מריגל תמרום איתניונים של קדושה וקייסי בזה מפני כמה סיביס זה גבורן דה סיידר המצד בריס הגוף ון דה רובם ככולם כינדה אידיש איך אידיש כינדה גבורן דווקא עם בוטה רייפים במילס מזה משתמת ביפנים שיינים ומשונים ומזוקת הדוס גור פרבונדן מת כובד הטייר ומכובד השיר המלס וכולו ומספרן אותה די על עניוני וסקרומו בישטרבוס הכי קלו מזולנור מאלה זה נבדרו פיקין סופק ניתם התבקו מן הרישי בפה מולי ובשמחו נון כן לשווירי קייטן המזולקונן הום די שיר המלס נודד די קנאיס או די מזוזס ווי מפיצר בכל מוקים ומוקים לפי עניוני אפילו אם בייס הרייפין או דורט ודר קינד ורגיד בורן הלך אז כמה וכמה או דורט די שויס או די דיטג וסר גפינצר דורט מלייחר איזה ומיצרו להירר על זה לאו דווקא בעיר זו ודורט ודויסקן אין הורנית יד ישראל תקיפו מקום איספירן כמה עניונים בקלוס נור בכל מוקים ומוקים וסנור דו היידישי משפחה ובקלייפצח גבנשטוורים מתעקין איז בעיד מייד קומן לייכט איסוויר כמזול קונן הומו תדי אלס הירסן בבייס הורפים נוח קדם מקום ציקום תאינסו די ילדס מתן ילד ובמקושקים וקל וחמר המתמסביר זין זיר בזוונת בהם ותשתיהם באמון הפשוטה הדוסנית סתם המינג וסתם המינג זכר מינג ישראל תלוי נורדוס המינג ודוס פרבון כדי דר לידר זול זין לנענפן תל וכדי דר קין זול גיבורן ון לנענפן תל ודנו זול גן דה גנצי צד וסר גפינצח עודות ואר גפינצח דשתי תל דור זול גן אין הנפן טייב, אין טייב הנילי והניגלי, ודרנו זול דזיין האחון הטייב, לגד ליוד, לגד בלו, לטייב ולחופו למיישים טייבים, ידוס העניונים וזה זיין אין איקרים, הדור זול דור גן, בשלימוס יסר ובקלוס יסר, מטל העניונים ופרוטים שבדובר, איקן סופק נתעמית עושה ספיד נפילה, in a nort wo das Dein und einzige jüdische Frau wie eben nur sie wird das wissen, wo das ist oder mit ihm Masbe sein, wo das ist in Dvori ma jesem in a Lev ist a sichere Sache mit das Eichwien a viele, wenn sie wir sein der einzige jüdische Mensch was gefühlt sich bechol Beisreif im See Allah es kamen und kamen was bepaschte sie bechol Beisreif im ברובם ככולם של המדינה יש קונן אל מול גפינה נוח אידן וזלן איר מסייה זיין דורכפין נוטרדם עניין ודורכפין בשמחו ובטוב ליבו ונעמד פרנגה אפילו בערפי וסרניטקיני
ziemen soll der Stern und mit dem Erzählen wegen Wasserrette wird er sagen, als Alpier Chochmessor fuhr, ist ein Ziel von Chochmessor fuhr, bichlau lasserrette ich wegen einem Menschen, was davon ein Leser wie Sieur fuhr. Allaches kam, wenn es rette ich wegen einer Jischer Jild ist, was in die Gehe behickel, als Isel hohen Menuchas an Nefe. Und soll nicht haben keine Zweckes wie Dages wie Chulo. I das ne gehe hier und ne gehe dem Vlad und beim Ehle ne gehe echt beim Ball und der ganze Mischwoch und ich ne gehe zum Nuches an Nefisch und dem Reife. Warum Mitzig geht etwas Chatz für Scholem, Schleiche Rogil nehmt sich Heber als ein Nemeser Reife, wer der Reiche zu tun und wer dich zu tun. Ich kann auf die Mine nicht, zu welchem Amel gehört oder zu welchem Ermunor gehört oder geht und schreit, also ja, Maimi, nicht am Maimi, mit allen Itanis, Schönes und Mischönes. Aber beliebe Pneumo, weiß er, ob ich auch so, das wird sein, wird er sich viel ruhiger, wird er können umgehen mit seinem Kippel oder Fui, bei Jesse Seis und bei Jesse Reis, wie geht die Boje und Bilbuli. Aber das ist mir darüber zugekommen, darf ich in der Sachreden in Punkten, die wir sie gewöhnen bei Pashtus, in der Schelifnisse. Ein Kind hat mir gehabt, darf ich bei sich in der Hei, wo dabei gewöhnen die Mumme, der Mutter oder die Bobbe, aber der Mann, wie kann ich sie sehen. Es ist sie geworden, Punkt der Heipe. Er darf ich in Beisrefium und ich kann mit Tami wie Sibis, was Jeschlehem Mokim, in Chochmessor Fuhe, wenn mir sich auf der Rufchall der Rinnen von der Rappi in Rappi, wie kann schon nicht nur der Schüssel der Reife in der Rappis, er soll Lechit geben Anweisungen in die alle, in Jonim, das aber legambere Ritos nicht tun, in des Hiris und Amuris,